למה את חושבת שאת הולכת כבר צעירה? מה זאת אומרת לאן אני הולכת? וכאילו, מה אכפת לך? היי את, אל תתחצפי למורה שלך. אני לא חברה שלך, שמעת אותי? לא להתנהג ככה. שבי תכף ומיד. וואי, עזבי אותי את. לא רוצה לשבת. אני הולכת לשירותים בשקט. וואי. עצבנת. היי! תחזרי למקום, תכף ומיד. טוב, נו, שתלך לשירותים. מורה, די. יש פה רעש יותר מדי גדול. זה מפריע ללמוד. אל תדאגי, בכיתה הזאת לא יהיה יותר רעש כזה, חוצפה כזאת. אל תדאגי, הכל יהיה בסדר. יום למחרת. טוב תלמידים, אז כמו שאמרתי, צריך להביא שתייה, מאכל, כאילו הרבה מאכלים, כאילו לא הרבה, בינוני. פנינה, לא לדבר איתי בזמן שאני מדברת, אוקיי? יפה. אז אמרנו, שתייה ומאכלים, חטיף, זה חטיף אחד, קלמר, מחברת לכתיבה על הדברים שתלמדו בתלמיד השנתי וטיק. זהו, וכמובן לא להביא חלב, וחלב כי יש לנו ילדה אלרגית לחלב, זהו. אז הוא יבקש הערכה כאילו, הוא יבקש הערכה מבית המשפט? את קראת. אמרתי להיות בשקט, נכון? כבר הערתי לפנינה, נכון? נכון ביה? נכון? אז למה את מדברת עוד פעם? גם אתמול היה לך כזאת חוצפה. את רוצה שאני אזמין את ההורים שלך למנהלת? כן, זה מה שאת רוצה? אני לא חברה שלך. אמרתי לך את זה כבר. טוב. וואי. למחרת. בוקר טוב תלמידים, אתם מוכנים לטיול השנתי? אז איפה כולם? בינתיים. אני עולה על שולחנות. מי צריך את הטיול השנתי המטופש הזה שיש לנו את המסיבה המטורפת הזאת, נכון חברים? כן.